la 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 la. את יודעת את מילות השיר, צפירה? יש לי בבית. אני עבדתי איתו בלולים לפני 41 שנים. אני יודע. אבל הוא לא היה זוכר אותי. לא אשכח אתכם לעולם. מה, אילן עוד פה? כן, אילן פה. Well, he's probably falling in love with you. You're too serious girl. מה נפל פה? לא, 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 אל תתכופפי, שום דבר. מה זה? סתם. זה אורן בר אילן. גמל שריד. זה סתם פתק של... עכשיו אתה מנגן? רק תמורת תשלום. למה לא? את יודעת, אני... אוי, איזה יופי של תמונה. עוד מים? לא, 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 אני השקעתי אותו והוא כבר לא רוצה. מה? מה? צילמת גם אותי? בטח כל הזמן. אז תראי לי. מה, שמעת את לא, זה וידאו. שלי, צר לי. זה וידאו? כן. למה? מה, אתה מעדיף תמונה? אז אני מעבירה לה למחשב. אני מעדיף שהם עושים לי סרט עם צפירה, אז שאלו אותי. אם אני רוצה להשתתף בסרט. למה? מי את? ושמי אתה? לא, אין שום כוונות רעות, זה כוונה טובה. אני תמיד, כשהיא מנגנת, אני תמיד מיד מקליטה אותה.
זו זכות גדולה מאוד, שהיא תנגן ואני אשיר. תודה רבה על האירוח, למי שזה לא יהיה. מה? לא שמעתי. כי